בחלוני אני רואה רחוב כמו נהר גועש. היום האורח שלנו הוא הרב אברהם ישראל. הרב אברהם ישראל הוא תושב סוסיא מזה 23 שנה. הוא נולד בקזבלנקה, שבמרוקו. ויש לו סיפור חיים שנראה לי שלא כולם יודעים. גילוי נאות, הרב אברהם הוא המחנך שלנו בכיתה ח' בבית ספר. שלום הרב אברהם. שלום טל. נשמח שתספר לנו את הסיפור העלייה שלך. מאיפה הם הגיעו, איך הם עלו וכל מיני וכו'. בשמחה. ההורים שלי חיו כמו הרבה מאוד יהודים בכפרים בסהרה הגדולה, מדבר גדול. ההורים שלי גרו בכפר שנקרא טילית. זה באזור הסוס, כן? זה אזור שגם קרוב, כן? לא רחוק מהחוף, אבל יש שם הרבה כפרים של יהודים. כפרים מה זה של יהודים? זה לא רק יהודים, אלא יהודים וערבים. המשפחה שלי, כלומר ההורים, זה משפחה רחבה, הורים ודודים, כמעט כולם חיו באותם כפרים. בסוף שנות ה-50, כמו שאמרתי קודם, בערך ב-56, 57, התחילו להגיע שליחים. זה כנראה שליחים של המוסד, שפעלו כמחתרת במרוקו. המחתרת הזו נקראה המסגרת, ככה קראו להם, המסגרת. הם היו עוברים בכפרים והם מספרים ליהודים. היהודים כבר ידעו, הם ידעו שיש מדינה. ההורים שלי סיפרו לי שהיו אפילו חוגגים את יום העצמאות בה' באייר. אבל באו סיפרו להם שאפשר לעלות לארץ. באמת היהודים, וכמו שהם, זה הסיפור של המשפחה, משפחה אחרי משפחה, תוך כמה, אני חושב שזה עניין של שנה, איך אמא שלי סיפרה לי לא מזמן שהם ארזו את הכל, לא היה להם הרבה מה להרוס, סגרו את הדלת, נתנו את המפתח לשייך, אמרו לו אנחנו הולכים, והוא אמר להם חבל, כי הם מאוד אהבו את היהודים שם, והם עברו לעיר. אמרו להם תתכנסו כולם באגדיר, זו העיר הגדולה הקרובה, משם אנחנו כבר ניקח אתכם. זה כאילו, כמו שאמרתי, מחתרתי, כי עשור, אם היו תופסים, זה נקרא בגידה. כל מי שכאילו יצא שהוא עזר, אז זה נקרא בוגד, כי זה עוזר לציונים, הציונים שפגעו בערבים, האחים שלהם וכו'. וכך הם הגיעו. הסיפור של המשפחה הפרטית היה כנראה איזה מין ערב שהיו צריכים להתארגן, והיו צריכים, המסעית צריכה לבוא, הגיעה המסעית באיזה 12 בלילה, כמו בסיפורי הפלה, והתחילו לעלות, ואיך אמא שלי אומרת, הז'נדרמיה הגיעה, כלומר המשטרה המקומית הגיעה, תפסומת היה איזה, הסיפור היה כנראה יצא החוצה, ותפסו אותם, ואמרו שהסיפור שאבא שלי ישב כמו הרבה גברים, ישבו בכלא תקופה קצרה, אבל לא, זה לא באמת, שחררו אותם, ואז למעשה הם נשארו לגור ברובע היהודי העתיק באגדיר. וככה באמת מדובר על עשרות רבות של משפחות, או אפילו יותר, של יהודים שבאו מהכפרים וחיו שם באגדיר. אמרנו בסביבות 56-57, בתש"כ, 1960, כן, ב-29 לפברואר, כן, בית אדר ב', הייתה רעידת אדמה שנרחיב עליה בהמשך, רעידת אדמה עצומה, שנהרגו בה בין 15 ל-20 אלף תושבים, שזה בין שליש למחצית מתושבי העיר באותו זמן, מתוכם כ-1,500 יהודים. במשפחה שלי היו גם שתי אחיות ועוד משפחה רחבה של עשרות רבות. לאחר מכן אנחנו פונינו לקזבלנקה. אני נולדתי בערך שנה אחרי. והגענו למרוקו, וההורים שלי בנו את חייהם מחדש, בעצם 2.5-3 אחרי הרעידת אדמה. אז עלינו לארץ, כן, והגענו לקריית גת. אתה בעצם הנחמה של המשפחה שלך לגמרי, כן. לא סתם. אנחנו נמצאים בימי מלחמה, שזה סוג של רעידת אדמה לאומית. אז בתוך הסיפור החיים שלך, ננסה לקבל תובנות, מה עושים כשמרגישים שכל האדמה מסביב היא קורסת, וכאילו במה אפשר לאחוז גם בזמנים שקשה במיוחד. נכון, אז קודם כל בוא נחזור קצת לרעידת אדמה. החיים באגדיר בסוף נראו זורמים, וזה עיר שצריך לדעת שהאגדירים, ככה קוראים לתושבי האגדיר, האגדירים מאוד אוהבים אותה. ההורים שלי הם היו מהגרים לעיר, כן? הם היו חלק
מהרבה מאוד יהודים שהגיעו לשם והם התמקמו וסך הכל מאוד אהבו את העיר הזו. זה עיר על חוף האוקיינוס, זה עיר תיירות עד היום, אחת מערי התיירות הכי מבוקשות במרוקו, היא בירת המחוז, בירת אזור הסוס, שמאוד אהבו אותה. אני במפגשים שלי עם הגדירים אחר כך ראיתי את זה. ואז הגיעו עם הפסטורליה הזו, הגיעו לשנה הזאת, כמו שאמרתי, ערב זה ראש חודש, כן, בית ראש של חודש אדר. ההורים שלי הם גרו בקומה שנייה או שלישית של בניין, מתחתנו הייתה עוד משפחה שלנו, בסך הכל המשפחה הרחבה שלנו היו בערך איזה 200 אנשים, איכשהו קשורים, דודים, כי אמרנו, כל הכפרים בעצם נהרו, עזבו הכל ונהרו לעיר כדי להגיע לארץ, והיו כמה שניות, ממש זה היה כמה שניות, היו רעידות מקדימות כמה שנים, צריך לדעת שהאזור הזה שם הוא אזור שמועד לפורענות, כן, היו רעידות אדמה הקודמת הייתה כאיזה 200-300 שנה קודם או 200 שנה קודם, אבל זה אזור שכנראה ססמית הוא מועד לפורענות. מדובר על רעידת אדמה של בין 10 ל-15 שניות, והעיר נחרבה. אבא שלי ישן, כן, קרוב לקיר, לידו שכבו שתי, כן, זה לא שכל אחד הייתה לו מיטה וחדר, אלא בלילה מרימים מזרונים בבוקר, כן, ובערב מפזרים אותם, אז הם ישנו שם, שתי בנות ישנו לידו, שהן שתי בנות שהן היו בנות 6 ו8, ליליאן ומרים, והקיר נפל, בסדר? ולמעשה, כאילו הקיר, בגלל שהוא ישן צמוד לארון, שהיה צמוד לקיר, אז הקיר נפל, ועליו הוא לא נפל, אבל הוא נפל על שתי הבנות. כן, שתי הבנות נהרגו במקום. ואז אחי מתעורר, אחי בן 14, יאיר מתעורר, הוא שואל, תדליקו את האור, מה קרה? כאילו, אף אחד לא הבין את הסיטואציה, פתאום נהיה חושך כזה, ואבק, לא ראו שום דבר. בבית ישנו אבא ואמא, שתי האחיות האלה, עוד שתי אחיות, גם שתי אחיות קטנות מהם, בנות 4 ו2 או משהו כזה, ואחי יאיר, כן, דוד, אחי הבכור, היה אז בישיבה בקזבלנקה, כן, הוא לא היה שם, אני ואחותי הקטנה יותר עוד לא נולדנו. ואז אחי יאיר, שהיום הוא מוכר יותר, הוא רץ מרתון, הוא כזה, בן 14 כזה, היה כזה, בחור מאוד מאוד מעשי. הוא מיד התאושש, לקח לו כנראה איזה פחות מכמה דקות להבין מה קורה. למעשה הם ירדו לקרקע. הוא אומר, הוא מוציא איזה יד וזה, ואז הוא מוציא את היד, והוא מרגיש שיש אוויר מבחוץ, כן, הוא מסתכל, והוא רואה אנשים הולכים ברחוב, הוא לא מבין, הרי הוא קומה שלישית. למעשה הם ירדו למטה. משפחת מתחתנו היה אח אחד, אולי אחרי זה אני יכול לראות לכם רשימה של כל דוד אחד חיה מתחת עם אשתו, ויש לו 8 ילדים, 2 לא היו, אחד בישיבה עם אחי הגדול, ועוד אחת שעבדה אצל איזה מישהי, אז ישנה אצלה בעיר יותר בעיר החדשה יותר שפחות נפגעה. הדוד הזה יצא לבד כשאשתו ו6 ילדים שלו, כן, נשארו מתחת לאדמה. קיצור, אחי מתחיל להוציא, אז הוא הוציא את אבא שלי, ואז מנסים להוציא את אמא. אמא לא מוכנה לצאת בלי שתי הבנות. שתי הבנות האחרות, אחת יצאה, אני מספר סיפור שכמה ימים היא לא ראתה, כי האבק כנראה סתם לה את העיניים לחלוטין מכל ההרס. אבל שתי הבנות, ואז מוציאים, אומרים לאמא, תצא, אנחנו נוציא אותם, אז הבטיחו לה שיוציאו אותם, אחרי היא לא הסכימה לצאת. ואז הם הצליחו להוציא, אחי יאיר, הצליח להוציא את כולם. אני מדבר על נער בן 14, כן? מוציא את כל המשפחה, מושיב אותם, האבא היה בהלם, פשוט היה בהלם טוטלי, והתחיל לספר שהוא לא יודע בכלל מה קורה מסביב. ישיבו אותם, הוא לקח אותם הצידה, הושיב אותם באיזה פינה ברחוב, וניסה ללכת לעזור. ואז הוא מתחיל להבין מה קורה, רואה את כל השכונה, רואה את כולם רצים, ומי שיש שם. זהו, ואז התחילו לקבל עזרה, הוא זוכר את יומיים אחר כך, לא היה לו זמנים בראש, יש לו יומיים שהוא מנסה להסתדר, לוקחים אותם לאיזה פינה, אמריקאים, כל מיני מסעיות של אוכל שמגיעות, והוא רודף אחריהם, הוא זוכר את עצמו רץ. הגיע איזה אוכל, ורצו לחלק לניצולים, ואז אנשים באו להתנפל על האוכל, ואז המסעית, ראו שאין, התחילו לנסוע.
ואחי נער אומר, אין דבר, אני לא חוזר לאמא ואבא בלי לחם. רדף אחריהם כמה קילומטרים, עד שהוא נשאר לבד, אתה יודע, היו עוד כמה שרצו, עד שהוא נשאר לבד, כשראו שזה רק איזה נער, טמבל כזה, שלא מפסיק לרוץ, אז הם עצרו, וזרקו לו, נדמה לי, 2 כיכרות או משהו כזה, ואז הוא חזר. הוא תמיד אומר שזה, הוא מרתוניסט, הוא גם רץ את כל שביל ישראל, והוא רץ אולטרה מרתון של 160 קילומטר. הוא תמיד אומר ששואלים אותו, יש לו הרבה רעיונות, אפשר לחפש אותו בזה, יש לו המון רעיונות שהוא מספר. הדודה הזו של הלרוץ, זה יש לו מהרעידת אדמה. הייתה לו חייל, הוא בפוסט טראומה מהרעידת אדמה. וזהו, ואז בסופו של דבר הבינו ששתי האחיות נהרגו. גם הממשל המרוקאי וגם מי שעזר לה שם הבין שכדאי לפנות, כי מתחילים להיות מגפות וכל. ולמעשה רוב אלה שנהרגו נשארו קבורים מתחת לאדמה. עכשיו צריך לדעת, המשפחה הרחבה שלנו 70 אנשים הלכו. ממש 70, שיש מעל קרוב ל-70, מעל 70 אנשים שהם קרובים בקרבה של בני דודים ודודים, ממש מהמשפחה. זאת אומרת שמשפחה שהתרסקה לגמרי. כן, והחמולה זה משפחה גדולה, זה חלק מהסיפור, כן, והם הגיעו לארץ מדלדלים, כלומר ממש חסרי. אני זוכר שהשכן שלי היה דוד יצחק הזה, שזה דוד אחר שגם היה יצחק, שהוא קבר את אשתו ו6 ילדים, נשארו לו בן ובת. זה היה, מהצד הזה לא היה לי יותר משפחה, כי כולם הלכו שם. הצליחו להיות אופטימיים, כאילו... אז זה הייתה החלטה או החלטה, או שזה משהו בנפש שהחליט. אנחנו עכשיו הולכים, יש להם עכשיו אתגר מטורף של להגיע לארץ אחרת, שקיבלה או לא קיבלה אותם יפה, זאת שאלה לפודקאסט אחר. הם הגיעו והם אמרו שאם נתחיל לדבר על זה ונתבחבש בתוך האסון הזה, אין לנו סיכוי. הם כאילו שמו את זה בצד, אמרו נחזור לזה אולי כשנזדקן. כולם מדברים על זה שאף אחד לא דיבר על זה. לא שמישהו השתיק אותה ואמר לא מעניין הסיפור שלכם, זה חתיכת סיפור, זה סיפור שהגיע לתקשורת, ב-1900 שזה היה. כן, כמו שגם אמרתי לכם קודם, שחיים חפר כתב על זה, בעיתונות, יש שיר שיורם גאון שר על זה, אבל מבחינתם הם לא דיברו על זה. כולם, הסתבר שכולם לא דיברו על זה, כי הם רצו לבנות חיים חדשים, לבנות את החיים. עכשיו, האתגר שפה לבנות חיים היה אתגר גדול. זה להגיע למדינה שהיא כמה, היא בקושי 15 שנים קיימת, נכון? מ-1948, מדברים על שנת 62, 3, 4, כל היהודים הגדירים שעלו לארץ. וצריכים לבנות. עכשיו, יש שתי אפשרויות, אדם צריך לבחור, מה לבחור בחיים. האם הוא מסתכל אחורה, ויש לו את כל הסיבות להיות בדיכאון ולהצטער ולהיות צודק בזה שאין לו כוח לכלום, ובאמת, והאם הקדוש ברוך הוא לא ריחם על העולם, אני צריך להיות חלק מהעולם, לא רוצה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, באנו לארץ ישראל. אנחנו היינו, לאמא שלי להורים שלי היו 9 ילדים, כן, 3 בנות, 1 נפטרה ממחלה ו2 נהרגו בזה, יש להם עוד 6, 3 בנים ו3 בנות, שהתאקלמו בארץ, לגדל אותם, להקים את המשפחה, ולכן הם החליטו, אתה מדבר על אופטימיות, הייתה להם אופטימיות שמעכשיו בונים חיים, בונים. אנחנו באנו לארץ עם כל הקשיים, והיו קשיים, עם כל הבעיות, והיו הרבה בעיות, אבל הם החליטו שהם שמים את זה בצד, ובאמת החזרה הייתה אחר כך. ואני זוכר שלי היה חשוב אז שהתחילו אזכרות ללכת, כדי שהילדים, שהנכדים גם יראו את זה יחד עם סבתא, שמבחינתה זה היה מאוד אחרי שהיינו הולכים להזכרה, היא הייתה, אתם יודעים מה זה אוכל אזכרות של מרוקאים? כן, אז היא הייתה מכינה, והיינו עוברים לחוף הים, כל המשפחה, עושים אזכרה לבנות, אבל זה הכי יפה לעשות אזכרה על חוף הים, נכון? אנחנו ברוך השם בנינו חיים חדשים בארץ, ואם אתה שואל אותי על ברוך השם, עם ישראל עובר את המשבר של היום, זאת טלטלה מאוד גדולה, וצריך לזכור, להכיר ברוך השם בטובה, שאנחנו מדינה ויש לנו צבא, יש משבר, אנחנו נתמודד איתו כמו שצריך, כמו שהם התמודדו, מדינת ישראל תעשה את זה גם עכשיו. אז זה בעצם זה פגע גם במשפחה שלך מבחינה אמונית כלשהי, כאילו זה משהו גרם להם להרגיש פחות... השאלה מובנת, לגמרי מובן,
אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יהיה דוד כזה שעושה לנו רק טוב, ואנחנו מבינים כל מה שהוא עושה. אבל אני גדלתי בבית, איך תמיד אני אמרתי לתלמידים, שאמא שלי לא יכולה, היא לא יודעת קרוא וכתוב. היא לא יכולה לתת לי שיעור, לא בכוזרי ולא מהר"ל ולא בחיזוק אמונה. אבל מבחינתה הקדוש ברוך הוא יושב לה פה על הכתף. כלומר, כל דבר שהיא עושה, היא בטוחה שזה ממנו. ואם יש לה שאלות, היא שואלת אותו. כל יום היא תסיים אותו עם נר שהיא תדליק כדי להתפלל לקדוש ברוך הוא שיעשה רק טוב למשפחה שלה ולעם ישראל. כמו שאמרתי, מיד אחר כך הם התעשתו, ובהזדמנות הראשונה לעלות לארץ הם עלו לארץ, ללא שום ספק בשאלה לאן בכלל להגיע אם להישאר בצרפת. צרפת הייתה מקום שמאוד הזמין יהודים ממרוקו להגיע לשם, אבל זה היה מאוד ברור שעולים לארץ. ואני חושב שאנחנו, ומכאן, ממה שאני לקחתי, כן, כשאני מסתכל על ההיסטוריה של ההורים, וכולנו, אני חושב, מסתכל על זה, אולי זה הורים שלי, אצלכם זה אולי סבא וסבתא, מסתכל על כל המעברים שהם עשו, המשברים שהם עברו, הם שאלו שאלות, אבל בתוך המסגרת, הם ידעו שיש בורא לעולם, יש השגחה, נמצאים בתוך אירוע היסטורי מרתק, שדורות דורות היו מקנאים בנו על האירוע שאנחנו נמצאים בו היום, עם כל הצרות שיש בו. עם כל האתגרים שיש. תודה רבה, הרב אברהם. בשמחה רבה, שנפגש, לדבר, ולשמחה. בהגדיר שקעה העיר על הים, האדמה פצתה את פיה הגדול, דרכים, שווקים וחנויות ובני אדם שקעו תהומה כספינה.